סילבן רנסברג יכנסו בהזדמנות ראשונה. הנה פרי, יופי של כדור לזר, את זה הוא אוהב. הוא לא נופל פנימה, איזו חסימה של פורטה לליהו, זה לא רואים כל יום. הנה דאפ, כל הדרך. יוצא דופן צריך לומר ביום שישי, זו הפעם השנייה שהיא עושה זאת העונה במסגרת היורוליג. המשחק הראשון שלה ביום שישי היה בפיינה, ועדיין במסגרת שלב הבתים. של אשקלון ב-21 ואיזה טאפ עכשיו של גב, הוא מוציא את כל האגרסיות.